שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון בעולם של אגם. אז בואו נתחיל. אוקיי תלמידים, יאללה בואו נתחיל. כשהגיעה ההפסקה, יש הפסקה, אנחנו יכולות לעשות את המסע שלנו. כן, וסוף סוף להביס את אני אפילו לא יכולה להגיד את זה. כן. יאללה, בואו, יאללה, אנחנו הולכות. תראו איזה מקום יפה פה. נכון. בואו נהיה כאן. אולי נשב, נשתזף קצת. כן. אני הולכת להתלבש. מה? לילה. אני לא מצליחה לקום. גם אני לא. אני תקועה, אני נעולה. נפלתם למלכודת שלי. סוף סוף. סוף. אז כאן נגמר הסרטון. ניפגש בפרק 2.